שלא תלך לאן, שלא תפנה אתה, תמיד תוכל לראות את כל הטוב שבבריאה, תמיד תדע לשתול זרעים של אהבה מסביבך. הזמן יקר כל כך והמלאכה רבה, והזרעים טמונים עמוק עמוק בתוכך, עשה לדרכך, פזר אותם סביבך בעצמך. אם אין אני לי, מי לי? וכשאני לעצמי, מה אני? ואם לא עכשיו, מתי? אם אין אני לי, מי לי? וכשאני לעצמי, מה אני? ואם לא עכשיו, מתי? המחרשה שבידך היא רק אמונתך, והתלמים שבשדך הם כוח בחירתך, אז רק תבחר בטוב, תדע רק לאהוב את עולמך. ולפעמים אתה קצת מתעייף במלאכה ומבקש שמישהו יושיט יד אל ידך, חפש בתוכך, חפש בנשמתך, זה כוחך. אם אין אני לי, מי לי? וכשאני לעצמי, מה אני? ואם לא עכשיו, מתי? אם אין אני לי, מי לי? וכשאני לעצמי, מה אני? ואם לא עכשיו, מתי? זה נותן הרגשה שאנחנו לא סתם בני נוער, שאנחנו יכולים לעשות כאילו המון דברים, וכאילו יש לנו באמת כוחות. ואנחנו בבני נוער שלנו מלא פעילויות שערות. כל שבת שתבל פה, זה כמו פעילות מטורפת, נהנים פה עם דברים כאלה. אחלה נוער! חפש בתוכך, חפש בנשמתך, הכוח לשנות טמון בך. אם אין אני לי, מי לי? וכשאני לעצמי, מה אני? ואם לא עכשיו, מתי? אם אין אני לי, מי לי? וכשאני לעצמי, מה אני? ואם לא עכשיו, מתי? אם אין אני לי, מי לי? מי לי? וכשאני לעצמי, מה אני? ואם לא עכשיו, מתי? אם אין אני לי, מי לי? מי לי? וכשאני לעצמי, מה אני? ואם לא עכשיו, מתי? אני מאחל לנוער קודם כל שנהיה שפויים, שימשיך להיות כיף ושמח לכולם. יש פה אחלה חבר'ה ואחלה לקוח ושנדע להשתמש בו. חי ברוך דבר